130 שנה לבית הספר הראשון במושבה, בית הספר המעורב הראשון במושבה, מוסד שם דבר שהצמיק דורות של תלמידים, של מלך הארץ. אנחנו מחזור מ-א. ראיתי פה אנשים שלא ראיתי אותם לפחות 40-50 שנה, מאוד מרגש. אני חייב לומר שאני שותף לתחושה שפה שודרה של הגעגועים והאהבה לבתי ספר של אז. ומדהים לקרוא מה שדוד חיון אמר לפני הרבה הרבה שנים. היות ומטרת בית הספר העממי היא פיתוח הכוחות הרוחניים של התלמיד וטיפוח רגשותיו, השתדלנו שכל שיעור ישמש מעורר למחשבה ולרצון. לא פיתמנו את ילדינו בידיעות יבשות ומכניות, אלא עוררנו בהם את החשק והצימאון ללמוד ולדעת. הלוואי עלינו היום כל המורים כאלה. אמרתי, המורה שלימדה אותי באלף-בית. אני בשנת ה-90 לחיי, ואם אני זוכה לנחת כזה, ואני עוד עומדת על רגליי, ואני יכולה ליהנות, תודה להם. הייתה להם מורה, שחורה, כדרת איכילוב. היה לה לב, לכל ילד היה לה פינה בלב. ערב מרגש ביותר, לחגוג את היווסדו של בית ספר פיקה, לפני 130 שנה. זה בית ספר שקיים עד היום, במבנה חדש, אבל עדיין השם פיקה קיים בתוכנו. ולי יש איזה זיכרון היסטורי כזה וקטע מורשתי, אבא שלי בוגר בית הספר. זה הפעמון המקורי של בית הספר, אתם יודעים? כמובן כולנו קודם כל אוהבים את הבניין, אותו בניין ברוטשילד של היה בית ספר פיקה, אחד הבניינים היפים בעיר, שאני שוקד היום על תוכנית שיקום ובאמת להפוך אותו למקום שיהווה מרכז תרבות בעיר. אני באמת חושב שהוא מהבניינים היותר יפים ויותר חשובים שיש לנו.